שמי איילת גינזבורג, אני מרצה ומנחת קבוצות ומאמנת אישית ועוסקת בעיקר בתחום של שינויים וקבלת החלטות, כל מיני אספקטים בחיים. אתם בשעה וחצי הקרובות תשמעו הרצאה שנקראת מעבר לגבול. זו הרצאה שעוסקת בשאלה מדוע מאוד קשה לנו האנשים עם שינויים בחיים, גם כאשר אנחנו יודעים שהם עשויים. בהרצאה הזאת אתם תשמעו את 5 התירוצים הפופולריים ביותר, למה לא? למה לא לרדת במשקל? למה לא לשנות את התזונה למרות שצריכים? למה לא לצאת ולשפץ את הבית? למה לא לצאת וללמוד משהו שרצית כל כך הרבה שנים? למה לא? כל תירוץ כזה אני אסביר למה אנחנו משתמשים בו, איך הוא משרת אותנו, מה לכאורה יוצא לנו מהתירוץ הזה. אחרי שננער את אבק התירוצים מעלינו, אנחנו נשאל האם היעדים שאנחנו מציבים לעצמנו בחיים משקפים באמת את מה שאנחנו רוצים או מה שאנחנו חושבים שאנחנו מסוגלים. אלו שני דברים שונים לחלוטין. אנחנו נשאל מה צריך לעשות כדי לצאת ולהצליח, לחשוב אחרת, לפעול אחרת, לשים לב טוב טוב מי מסביבכם. אני אדבר על כישלון, האם הוא יכול להוביל אותנו, לקדם אותנו, האם בהכרח צריך לחוות כישלון כדי להצליח, ובסופו של דבר אני אקנח באיך אנחנו יכולים שאנשים חושבים על אנשים אחרים שנתפסים כמצליחים. הם מסתכלים על אנשים שמאוד מאוד הצליחו ואומרים, יאללה, איך יש להם? אומץ, מה עוד? מה עוד? מה עוד? לאנשים המצליחים, מה יש ולי אין? מזל. 80 נקודות. אז כל מה שאמרתם הוא מאוד נכון ואני אגע בזה בהמשך, אבל לא בכדי התירוץ הראשון הוא מזל. תגידו, מתי מתחילים דיאטה? מיום ראשון, ממחר, אחרי החגים, בדיוק. כולם מאוד מאוד רוצים, אבל אנחנו ממש רוצים, אבל הזמן עכשיו בדיוק לא ממש מתאים, אוטוטו יהיה תחילת שבוע או אחרי החג או אחרי האירוע, בדיוק, ואז אנחנו נתחיל דיאטה. למה? למה אנחנו מחכים? למה אנחנו לא עושים את הדברים? יש אילוץ ויש תירוץ. כן, לפעמים מדובר באילוצים ולפעמים גם אי אפשר. אבל אתם חייבים להיות מספיק הוגנים עם עצמכם כדי להבין אם זה אילוץ או תירוץ. אנחנו יודעים שמה שאנחנו מציבים לעצמנו משקף באמת את מה שאנחנו רוצים או מה שאנחנו חושבים שאנחנו מסוגלים. יש פה פער מאוד מאוד בדרך. יש 3 אלמנטים חשובים שנדבר עליהם כדי להשיג את המטרה. לחשוב אחרת, לפעול אחרת, לשים טוב טוב לב מי מסביבכם. יכול להרים אותנו, למנף אותנו, והוא יכול לעכב אותנו. איך? אני אספר לכם סיפור. תראו איזה פער יש בין מה שאנחנו יודעים לבין מה שאנחנו עושים. החברות שכולם או כמעט כולם שמעו עליהם. איך הם הצליחו להניע אחרים? למה דווקא האחים רייט הצליחו להטיס מטוס בפעם הראשונה? למה דווקא מרטין לותר קינג הצליח להביא 250,000 איש לשמוע אותו בחום של אוגוסט בוושינגטון? ולמה דווקא חברת אפל, שהתחילה כחברת מחשבים, כמו כל חברה אחרת, הצליחה לחרות על דגלה את סמל החדשנות הטכנולוגית שנים רבות? כל אחד מאיתנו רץ בדרכו שלו. אז מניין שואבים את הכוחות להתמיד במרוץ עד סופו? מבפנים. אם תתמסרו, תרוצו מרוץ. תודה רבה.